גיא בבלי, מנטליסט, חי במיאמי. הוא איש שמצליח להזיז שלטים רק מלהסתכל עליהם. לפעמים, כשרוצים, טיפה קצת חמם את העניינים. אהלן לכולם, שלום לכם, זה אורי גלר. אהלן. סיפרתי עליך דווקא רבות עכשיו, כמה שאתה היית השראה לי בכל אופן כילד, ואני חייב לך הרבה מהעבר, רווה, וכנראה גם מהעתיד שלי. תראו, שלאט לאט. אני חושב שיש לך כישרונות אדירים, ותאמין לי, גיא, שאם תמשיך לעשות חייל בצורה כזאת, תגיע רחוק, ואני, איך שאומרים, גאה בך, ואני מאחל לך המון המון הצלחה. זה אושר. הופך להיות רך ורך ורך. גיא בבלי הוא מן סוג של אורי גלר. הרסת לאימא את כל הכפיות? כל הכפיות, הכל. רצתה שאני הרופא, שזה עוד משהו אחד שהרסתי לה, אבל בסופו של דבר הגיעה בי. ונראה שיש לו כוחות על-טבעיים. אין לי כוחות. אני משתמש בכל האמצעים הרוחניים והמדעיים כדי ליצור תוצאה מסוימת שיכולה להיקרא בעיניך או בעיני אנשים אחרים כתופעה על-טבעית. אתה מרגיש שאני נוגע לך ביד? כן. ועכשיו? כן. ועכשיו? כן. אוקיי. עכשיו, תסגור את העיניים, אני אגע לך ביד, תספור בלב כמה פעמים נגעתי בך, בסדר? אבל רק בלב. אתה מתחיל לספור מהרגע שבו עצמת את העיניים, אוקיי? פתח את העיניים. כמה פעמים, תגיד את האמת, המצלמה הרגשת שנגעתי בך? חמש. חמש פעמים, במקום אחד או בכמה מקומות? הוא זכה במקום הרביעי בתוכנית הריאליטי The Phenomenon, ששודרה ברשת NBC, והוא דמות מוכרת מאוד בעולם המנטליסטי. פונים אליי עשרות, אם לא מאות של אנשים כל חודש, עם כל מיני בקשות אישיות, עם מה המספרים של הלוטו, אני הולך עכשיו לפתוח חברה חדשה, האם אתה יכול להיפגש עם השותף שלי בשביל להגיד לי מה הוא חושב. אני שמתי לעצמי גבולות, והגבולות שלי אומרות שכל מה שאני עושה זה למטרות בידור, אני לא הולך להגיד לאף אחד את העתיד שלו. אולי אני יכול ואולי לא, וגם אם אני יכול, יכול להיות שאני טועה, כי אני בסך הכל בן אדם. ב-1996 חזה גיא כנגד כל הסיכויים, כמעט במדויק את הניצחון של נתניהו בבחירות. בכל מה שעשיתי, ברוך השם, 99% של הצלחה. תמיד יש את האחוז הקטן שבו אנו לא בטוח. ישראלים ששמעו עליו, ויש הרבה כאלה, כי הוא די מפורסם, באים אליו כדי לבקש עצה. יאללה אחי, בוא, תראה לי מה זה, תעשה משהו, תעשה. ישראלים הם גם הראשונים לקטול את מה שעושה. ישראלים מבחינתו, אני רוצה לראות את מה שאתה עושה כדי שאני אוכל לגלות ולדעת איך, ואין בן אדם בעולם שיותר חכם ממני. האמריקאים אומרים, אנחנו באנו ליהנות. אני גרופית של גיא, כן. בהחלט שאני גרופית של גיא. במיאמי הוא חי עם ארוסתו טל ובנה. אני אבל מעבירה לו את האנרגיה כדי שהוא יצליח לכופף את הדברים האלה. היא הייתה שחקנית בישראל ובארצות הברית עוסקת בקוסמטיקה. לכופף כפיות, לא. לכופף דברים אחרים, אולי כן. אוקיי. הוא מבסוט באמריקה, גיא. הוא מאוהב ומצליח, חתום על חוזה עם הסיזר פלס בווגאס ומופיע בכל אמריקה. וגם מעלה מין מופע לילדים עם טל. אבל לפעמים כל זה נראה קטן, כי הוא רחוק מישראל ומשני, הילדה שלו מנישואיו הראשונים, שחיה שם. אני רחוק משני, שאני רחוקה ממני, איזו שאלה. זה מאוד קשה. לא? עכשיו. דווקא היה נדמה לי שזה...